יודעת שקשה לכם להאמין, אבל הגענו החלק האחרון שמדרגים להיות מווסדי. איזה עצוב זה, נכון? כן, אני לא רוצה... אנחנו מאוד עצובות, נכון? כן, אני לא... אז היום אנחנו נדרג דמות מיוחדת מאוד. נכון. שונה מהסביבה. הדמות היא אגנס. אני בקהל של הקהל של הג'ינג'יות. הכל, גם הג'ינג'ית. כן, אני מפריעה. אקרא הכל, סבבה. אז אני מאוד אוהבת את הדמות, אני רוצה לתת לה 10 מתוך 10, מאוד אוהבתי את זה שהיא גם שונה מהסביבה, חושבת כמו ונסדיי. אחרי זה יש גם את The Dead End של ליידי גגה, שאני מתה על השיר הזה, ואני מאוד אוהבת את הריקוד, ופשוט דמות מושלמת. וזהו, ביוש. תגידי גם ביי. אוהבים אתכם. רק שתדעו שמאוד נהנינו איתכם, נכון? סליחה שאנחנו גם את העולם. ואני מעכשיו הולכת אני גונבת לי על מדרגת סרטים.